סיוון היא בעלת עסק קטן. כל יום היא מנהלת את כל העסק בעצמה, בדיוק כמו שאר בעלי העסקים. היא חובשת המון כובעים, ואני מתכוונת המון כובעים. היא חושבת על רעיונות לשיווק, לסגירת מחירות, תפעול העסק וגם ניהול העובדים מטופלים על ידי סיוון. בכל יום יש לה כמות מיילים מטורפת, הודעות ברשתות החברתיות ואפילו הודעות וואטסאפ מלקוחות, והיא מפספסת שיחות טלפון חשובות כשהיא עוזרת ללקוחות אחרים. היא רוצה לשווק ולהצמיח את העסק שלה, ועליה לשמור על לקוחותיה מרוצים. סיוון כל הזמן מרגישה בלחץ, ושפשוט אף פעם אין לה זמן. היא הבינה שהיא עובדת בתוך העסק ולא על העסק, עד שהיא הכירה את מור דן, שעושה לה סדר ומרים את העסק שלה לרמות שהיא לא הכירה. מור דן היא מערכת all in one בכל הקשור למחירות, שיווק וניהול הלקוחות של סיוון. כעת, עם מור דן לסיוון יש תיבת דואר אחת שמאגדת בתוכה את כל המיילים, הודעות המדיה החברתית והודעות הוואטסאפ ו-SMSים למקום אחד. היא יכולה לנהל בקלות את כל השיחות שלה ממקום אחד בלבד. אם היא מחמיצה שיחות טלפוניות, מור דן תטריע אוטומטית ותזכיר לה על כל אחת מהשיחות שלא נהנו, ותשלח הודעה אוטומטית ללקוחות שזה הרגע התקשרו. היא יכולה לעקוב אחר כל הלידים שלה בצינור מחירות פייפליין אחד שקל לניהול ותפעול. כאן היא יכולה לראות במהירות היכן נמצא כל ליד בתהליך, מרגע קבלתו ועד לסגירת העסקה וקבלת התשלום. כדי לעזור לסיוון להגדיל את העסק שלה עוד יותר, היא יכולה להפוך את המעקב אחר הלקוחות לתהליך אוטומטי, על ידי שליחת הודעות מייל, וואטסאפ או SMS, כדי שהיא תוכל להפוך יותר לידים ללקוחות משלמים. אבל זה רק קצה הקרחון. המערכת שלנו חוסכת לבעל העסק ומחליפה עבורו 15 תוכנות שיווק ומחירות שבעלי עסקים משתמשים בה כיום. מערכת הביקורות האוטומטית של מור דן עוזרת לסיוון לקבל עוד ביקורות של 5 כוכבים. התוצאה היא שסיוון משיגה יותר לקוחות, מדורגת גבוה יותר מהמתחרים, היא משקיעה פחות זמן בעבודה על התפעול השוטף ויותר זמן בהגדלת העסק. אז איפה סיוון עכשיו אתם שואלים? היא בחופשת החלומות שלה בבורה בורה. כן, סיוון יושבת על חוף טרופי יפהפה, נהנית מהשמש ולוגמת מהקוקטיילים שלה. רוצים גם? התחילו בחינם עוד היום.